ידע עצום. שלום חברים, תודה למי שהצטרף, אנחנו תכף נתחיל. ניתן לאנשים זמן להתחבר. אהלן אהלן חברים, מה שלומכם? אנחנו תכף מתחילים, אנחנו נותנים לאנשים זמן להתחבר. בינתיים תרגישו חופשי להציג את עצמכם בצ'אט אם אתם רוצים, תרגישו חופשי לכתוב למה אתם בעצם פה, ואם יש שאלות בבקשה אתם יכולים לכתוב אותן. שבאמת אני לא יודע למה, אבל זה מה יש, אולי ככה יותר טוב. אנחנו ניתן לאנשים להתחבר. בואו נפתח שהמיקרופון שלי הוא מיקרופון נכון. מיכל, אם את לא שומעת, את כנראה הווליום שלך לא טוב. אלן איתן, אלן טלי, ענת, אהוד, חנן, מה שלומך ליאור, מירב. היי נועה. דליה, מה שלומך אורלי? יש לנו ביקה ויאל, כוחי, נועל, אבי, איזה כיף. שלום ליאת. אוקיי, מיכל, אם את שומעת, זה מצוין. אם אתם שומעים, אם עוד מישהו שומע אותי, פשוט תכתבו שומע. וככה זה ייתן לי הרגשה טובה שמישהו שונה. אחלה, תודה ליאור. אוקיי, אז אנחנו אתם יכולים להפסיק, אני יודע ששומעים אותי, ואחלה, מעולה. אוקיי, אז שוב, ברוכים הבאים, ערב טוב. אנחנו הולכים לדבר על קולסטרול תכף, איזה כיף שאתם פה. ובינתיים אנחנו נותנים לאנשים עוד שתי דקות להיכנס, ואתם מוזמנים פשוט לכתוב שלום, ואם יש לכם סיבה למה אתם פה, למה הקולסטרול מעניין אתכם, אתם יכולים לרשום את זה בצ'אט.
ובסופו של דבר, שאלות אנחנו ניקח רק דרך הצ'אט, נעבור על מה שיש שם בסוף השעה, ונדבר ונענה על מה שרלוונטי. יש לנו עוד אנשים שמצטרפים, אנחנו תכף נצרף את כולם. שלום ג'וליאן. בטל. שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו בלייב בפייסבוק? כן. יופי, אז אפשר להתחיל? אוקיי, אני רוצה לתת לזה עוד דקה אחת כדי ש... כן. 7:05 ואז נתחיל. מעולה, הנה אני רואה את הלייב. מעולה. וחבר'ה, אנא אל תכתבו הודעות אישיות אליי, אני לא מסתכל ישירות, אני אסתכל לתוך הקבוצה. אתם יכולים לכתוב אליי בצ'אט, אני אסתכל את ההודעות. אוקיי, וגם כשאתם שואלים שאלות, כדאי שכולם יראו אותם. אוקיי, אז אל תשלחו ההודעות ישירות. אוקיי, שלום שלום. שלום. אוקיי, אני מבקש לא לדבר, לא לצאת ממיוט, זה יעשה רעש להרבה אנשים, אז אנחנו פשוט נשתיק את כולם. ואם אפשר, שתי דקות לפתוח מצלמה כדי שנעשה תמונה כזאת עם מגניבה. כן, חבר'ה, זה... הבקשה מאוד ולידית, כי אנחנו סך הכל רוצים לדבר לא עם שורה של מסכים שחורים, אלא באמת הם אנשים, הרבה יותר כיף לדבר שיש מישהו שם מאחורי המסך, אז תפתחו מסכים, מי שמרגיש טוב עם זה ומי שיכול, אז פשוט תפתחו מצלמות וככה יהיה לנו אחלה דיון. נכון. עמכם תודה. טוב, אנחנו נתחיל. אז אני מבין שרואים אותי ושומעים אותי, ואחלה. אנחנו פה היום בשביל לדבר על כולסטרול. אוקיי, כולסטרול, אז זה נושא שנוי במחלוקת בחוגים קטוגנים, במיוחד בישראל, ואין סיבה טובה לזה. אוקיי, יש הרבה עטייה, יש הרבה שאלות ובעיות שעולים כתוצאה מזה, ואנשים סך הכל אוהבים להאמין במה שיותר כיף. אנשים בגדול סך הכל שמגיעים לעשות תזונה קטוגנית ברובם לא בריאים מלכתחילה, ושוב ברובם אני לא עושה הכללות, ויש סיבות למה אנשים מחפשים לעשות תזונה קטוגנית, וסיבה מספר אחת זו השמנת יתר, כן? בלי לפגוע באף אחד, והשמנת יתר בדרך כלל נובעת מערכים גבוהים של סוכר, והערכים גבוהים של סוכר בדרך כלל יבואו עם כולסטרול גבוה, אז טבעית, ושוב, בלי הכללות, הרבה אנשים שמגיעים לתזונה קטוגנית הם מגיעים עם כולסטרול גבוה, ואחת התקוות שלהם זה לפתור את כל הבעיות הבריאות שלהם, כולל כמובן כולסטרול. ומה שקורה, כן, אם אנחנו נסתכל בכל מיני קבוצות, אנחנו נראה ואני שוב, הדעה הרווחת זה שהכולסטרול ייפטר על ידי תזונה קטוגנית, ואם הוא עולה בהתחלה או הוא לא יורד בהתחלה זה בסדר, כי הגוף צריך להתאזן, אוקיי?
ואנחנו מגיעים בערך לכמות מטורפת של שיחות על כולסטרול, אנשים מתחילים לעשות, הולכים, המתלוננים יש לי כולסטרול גבוה, ואז אומרים להם, יהיה בסדר בהתחלה שמשקל צריך להתחיל לרדת, אז יהיה לכם עודף כולסטרול קצת, ואז הוא ירד. אוקיי, ואז שאנחנו מגיעים לעוד שנה, והכולסטרול לא יורד, אז אומרים לנו, כן, אבל בתזונה קיטוגנית, כולסטרול גבוה זה בסדר, ואין ממה לדאוג, וכל עוד הטריגליצרידים שלכם נמוכים, וכל עוד ה-HDL שלכם גבוה, אין בעיה. כל עוד היחס של טריגליצרידים ל-HDL הוא בסדר, אין לכם בעיה, ויש המון המון שיחות על זה, אנשים גם מביאים כל מיני כתבות מכל מיני מומחים, ובעצם שורה תחתונה, כל זה לא קשור למציאות בהכרח, ואנחנו רוצים באמת להבין מה המצב שלנו, איפה אנחנו עומדים, מה קורה עם כולסטרול בתזונה קטוגנית, ובגלל זה צריך להבין גם מה זה כולסטרול, איך הוא עובד, למה צריך אותו, למה לא צריך אותו, ומשם כבר לשחק, אוקיי? אז זה היה ככה פתיחה בשביל שנבין למה אנחנו פה. ומי שלא מכיר אותי, אני קוראים לי ג'וליאן רביניק, אני תזונאי קליני, אני תזונאי ספורט, ואני גם תזונאי פונקציונלי. אני מתעסק ב-health coaching, מתעסק בטיפול באנשים חולים, ומותר לי להגיד טיפול כי אני עובד כחלק משתי פרקטיקות רפואיות, אני עובד עם רופאה פונקציונלית, אני עובד עם הרופאה שהיא רופאת נשים, אני מטפל ב-PCOS, אני מטפל בתסמונת מטבולית, אני מטפל בסכרת, ובנוסף יש לי הרבה לקוחות שאני לא מטפל בהם, אלא עוזר להם להגיע למטרות בריאות שלהם, אבל אני לא מתעסק ברפואה שלהם. אוקיי? זה הרקע. אתם יכולים לקרוא הרבה עליי אם אתם רוצים באתר שלי, אם יש שאלות, יש גם חומר בקבוצה. אני בישראל, יש לנו תוכנית לשיפור בריאות וחיתוף אולטימטיבי שנקראת Keto Blueprint Bootcamp. יש לנו כרגע במחזור מאי קרוב ל-50 אנשים, ויש לנו מחזור של תוכנית כזאת כל חודשיים, שבה אנחנו בונים תוכנית תזונתית לכל משתתף, לפי ערכים בריאותיים שלו, לפי בדיקות דם שלו, לפי מבנה גופני, לפי פעילות שלו ודרישות שלו, ובהתאם למה שבן אדם מחפש, אוקיי? לרוב אנשים זה ירידה במשקל, להרבה אנשים זה פתרון בעיות בריאות, ויש אנשים שיש להם גם בעיות כמו אוסטאופורוזיס, כמו סוכר גבוה, כמו סרקופיניה, שהם ללא עודף משקל, ואולי דווקא הגיעו לשם בגלל שהם עשו תזונה קטוגנית קלאסית, אכלו הרבה שומן, וגם יש לנו הרבה אנשים עם כולסטרול גבוה, ויש לי בכלל הרבה אנשים עם כולסטרול גבוה, כלקוחות והם מטופלים, כולל אני עצמי, אוקיי? ולכן אנחנו פה. אוקיי, אני לא אענה על שום שאלות כרגע, אוקיי, אז אני די מציע, אם יש לכם שאלה שהיא ממש ממש אתם רוצים שאני אענה, לרשום אותה, אבל אם היא תיפטר במהלך השיחה, אז אני מבקש גם לרשום את זה. אוקיי, אז כרגע פשוט לא להיעלב אם אני לא מתייחס לשאלות, כי אני פשוט לא מסתכל על מה אתם כותבים, אוקיי? בטל, תסתכל על מה אתם כותבים, אנחנו נרכז שאלות בסוף. אוקיי, אז קודם כל, מה זה כולסטרול? אוקיי, הרבה אנשים אומרים שכולסטרול זה חובה, הרבה אנשים אומרים שכולסטרול זה רע. חלק מהאנשים רוצים להיפטר מכולסטרול בכלל, חלק מהאנשים יגידו שכולסטרול גבוה זה מצוין. אז מה זה כולסטרול בעצם? ואני ככה אשמח אם מישהו אחד פשוט יעלה ובקול שלו יגיד לנו מה לדעתו כולסטרול, מה זה כולסטרול, כי אני רוצה לעשות מזה שיחה. אז מי שרוצה פשוט תרשמו הודעה עכשיו בצ'אט ואני
אני אתן לכם לדבר. או שפשוט תעשה לעצמך מיוט, אבל אני צריך בן אדם אחד. לענות לך על מה זה קולסטרול בעצם? כן, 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 מה זה קולסטרול? זה לא שומנים בדם או משהו כזה? נכון, קולסטרול. אוקיי, אני רואה שאין לנו אף אחד שרוצה. נראה לי שאנחנו מחכים שאתה תסביר מה זה ג'וליאן בדיוק. אוקיי, אני חושב שאני פשוט, כן, אני אתחיל להסביר. אוקיי, קולסטרול זה מולקולה שהיא מאוד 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 חשובה, שבלעדי אנחנו לא נתקיים. אוקיי, קולסטרול זה חלבון שאחראי על הרבה הרבה פונקציות בגוף. לדוגמה, רוב ההורמונים שלנו בנויים מקולסטרול, אוקיי? ושימו לב, יש שני סוגים של הורמונים, יש כאלה שנקראים ממש הורמונים ויש כאלה שנקראים סטרואידים. סטרואיד זה עדיין הורמון, זה לא משהו סינתטי, זה לא משהו כימי, טוב, זה הכל כימי, אבל זה לא משהו שבנו סינתטית, סטרואיד זה פשוט שם של הורמון שבנוי מבוסס קולסטרול. אוקיי? וזה אומר טסטוסטרון, זה אומר כל ההורמונים נשיים למשל, אז אנחנו כבר יכולים להבין שללא טסטוסטרון אנחנו לא נתפקד, אנחנו לא נתקיים ללא קולסטרול ואנחנו בעצם נמות. אוקיי? אפשר להגיד בוודאות שמי שקולסטרול שלו מאוד מאוד נמוך לא יהיה בריא בכלל, אוקיי? ואדם ללא קולסטרול לא יכול לבנות מסת שריר, אדם ללא קולסטרול, אגב, ללא קולסטרול מספק, לא יכול לתפקד בשום צורה, לא יכול להביא לילדים, ועוד המון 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 דברים, אוקיי? אבל יצירת הורמונים זה רק חלק ממה שקולסטרול עושה, ויש עוד הרבה דברים שהוא עושה. עכשיו, לצורך העניין, בקונטקסט שלנו, אנחנו מדברים על תזונה קטוגנית, או על תזונה עשירה פחמימות. Okay. ולמה קולסטרול שלנו לרוב עולה או גבוה? Okay. הקולסטרול הוא אחראי על העברת שומנים בדם. אוקיי? חשוב מאוד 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 להעביר את הנקודה הזאת, כי אם לא מבינים את זה, אנחנו נתייחס לקולסטרול בצורה גרועה. אוקיי? אז חשוב מאוד להבין, קולסטרול זה לא דבר רע, וללא קולסטרול אנחנו לא נוכל להשתמש בשומנים שאנחנו צורכים או מפרקים. אוקיי? אנחנו יכולים להתייחס לקולסטרול כצי של מסעיות, שמעבירות חומצות שומן בגוף, שמעבירות שומן למוח, שומן לאיברים פנימיים, לשרירים, לכל מקום שצריך להביא את השומן. וזה אומר שבן אדם שיש לו קולסטרול נמוך, מן הסתם לא יעביר שומן בצורה אפקטיבית, וגם לא ייצור הורמונים. מזה אוטומטית נובע שככל שיש לנו יותר שומן בזרם הדם, ככה יהיה לנו יותר קולסטרול סך הכל. אוקיי? חשוב מאוד להעביר את זה. עכשיו, קולסטרול, אחד לא שווה קולסטרול אחר, יש כמה סוגים של קולסטרול, ואנחנו נתמקד במשהו מאוד מאוד ספציפי. עכשיו, יש בדיקות דם רגילות סטנדרטיות שכולכם מכירים, אתם הולכים לרופא, הוא נותן לכם בדיקה קולסטרול כולל, קולסטרול LDL, קולסטרול HDL וטריגליצרידים. ועכשיו, בזמן האחרון גם נותנים לכם יחס של טריגליצרידים ל-HDL. נהוג להתייחס ל-LDL כקולסטרול רע, כי הוא בעצם גורם לריכוז סידן בעורקים והורג אותנו, הוא גורם תורשת עורקים, ויש קולסטרול הטוב, HDL, שהוא בעצם מציל אותנו, מנקה
כביכול את ה-LDL מהעורקים, ובעצם יש דעה שאם יש לנו HDL גבוה, אז הכל בסדר, כי הוא בעצם מנטרל את ה-LDL גבוה. שזה כמובן לא נכון. אוקיי, עכשיו, מה קורה אצל בן אדם שהוא אוכל תזונה רגילה, עשירת פחמימות, עשירת סוכרים, הייתי רוצה להגיד, כן, כי אנחנו לא מדברים על סיבים כרגע בשום צורה. אותו אדם צורך המון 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 סוכר, שהגוף שלו לא צריך, אוקיי? לצורך העניין, אתם כולכם פחות או יותר יודעים שאנחנו חייבים סוכר, חייבים גלוקוז, וללא גלוקוז אנחנו לא יכולים להתקיים, לכן כבד שלנו מייצר את הכמות הגלוקוז הנדרשת תמיד, אנחנו לא צריכים לצרוך גלוקוז בכלל, ולכן כל גלוקוז שאנחנו נצרך בנוסף, אלא אם כן יש, אנחנו עושים אימונים קשים, ואז אנחנו יכולים להוסיף קצת, יהיה בעודף. ומה עושים עם העודף? שומרים כשומן. הופכים עוד זה בכבד, וכבד בסופו של דבר נכנס למצב של יש לי עודף שומן, אני צריך לעשות איתו משהו. עכשיו, בשביל לנייד את כל העודף שומן הזאת, אני חייב לייצר כולסטרול, LDL, בשביל לנייד את זה לאנשהו. וזה מה שהגוף עושה, אוקיי? זה לא שהסוכר ספציפית גורם ל-LDL, כולסטרול גבוה, זה יצירת שומן עודף, כן? בכבד, שגורמת לנו לייצור כולסטרול. ושוב, הוא לא עודף. הגוף שלנו מגיב בהתאם לצרכים שלנו. עכשיו, כל עוד אנחנו במצב שהוא מאוזן, זאת אומרת לא הגזמנו, אנחנו ניצור מספיק LDL ומספיק HDL בשביל לענות על צרכים. זאת אומרת, מה שנכנס לתאים זה LDL, מה שיוצא מהתאים זה HDL. עכשיו, אנחנו לא יכולים לקרוא ל-LDL כולסטרול רע, כי אם לא יהיה LDL, כל התהליך הזה לא יתקיים. גם לא נוכל להשתמש בשומן, למשל לא נוכל לשרוף שומן, גם לא נוכל לאכול שומן כי הוא לא יגיע לשום מקום, לא נוכל לרדת במשקל, לא נוכל להיות קיטוגני, מי שרוצה כן, כי ללא פירוק שומן והעברה אותו לאנשהו לא יקרה שום קיטוזיס, ולא נגדל, לא ניצור שרים, כן, נגיד ילדים בתקופת התבגרות צורכים המון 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 כולסטרול, כי זה מה שכל ההורמונים נוצרים משם, כל התהליך הגדילה נוצר מכולסטרול. עכשיו, מתי נוצרת הבעיה? הבעיה נוצרת כשאנחנו מגזימים ממש, ואז אנחנו פשוט לא מספיקים להפוך את כל הכולסטרול שאנחנו יוצאים, לפרק אותו ופשוט יוצרים עודף שאין לגוף מה לעשות איתו. אוקיי? באותו רגע אנחנו מגיעים לבעיה, כי אנחנו כבר לא מצליחים לעשות מספיק HDL בהתאם לכמות LDL. וגם HDL הוא לא כולסטרול טוב, הוא פשוט התפקידו, אחד התפקידים שלו, זה לקחת חלקי פירוק של LDL מתאים החוצה, ולהפוך אותם לכולסטרול חדש, להפוך אותם לשומן, להפוך אותם לחלבון, תלוי מה קורה שם, אוקיי? כשאנחנו מגיעים לרמות גבוהות מדי של LDL, זה בדרך כלל, אבל שימו לב, שוב, בדרך כלל מגיע עם מה שנקרא saturation, זאת אומרת עודף שומן ממש בזרם הדם, מה שכולם מכירים כטריגליצרידים, ובגלל שהמנגנון הזה, כן, כמו שמי שיודע, יש לו טריגליצרידים גבוהים מדי, לא ניתן בכלל לעשות ספירת כולסטרול בדם, זאת אומרת, מי שהולך, ולי היה טריגליצרידים של 517, אז לא יכלו בכלל להגיד לי כמה כולסטרול יש, כי לא רואים, אי אפשר, בגלל שיש עודף שומן בדם, אי אפשר לעשות ספירת כולסטרול, וזה גורם לאי איזון, וזאת אומרת אנחנו לא ניצור מספיק HDL, אבל אנחנו נמשיך ליצור LDL כי אנחנו צריכים להעביר את זה. אנחנו דוחפים ודוחפים ודוחפים וממשיכים לדחוף, ועכשיו כל השומן הזה ש-LDL מוביל אותו לאנשהו, זה
LDL מתפרק, אין לנו מספיק HDL, ואז כל השומן הזה מסתובב, טריגליצרידים עולים, תהליך לא בריא. אוקיי? שאנחנו מפסיקים לאכול פחמימה בעודף, מה שקורה, שלאט לאט אנחנו מורידים את רמת טריגליצרידים בדם, אנחנו מורידים את כמות ה-LDL, ובאיזשהו שלב הגוף מבין, כן, יותר נכון הכבד מבין כמה שומן יש לנו ומתחיל לעלות HDL בשביל לאזן את זה, אוקיי? ולכן בן אדם שמפסיק לאכול פחמימה בעודף, מגיע בדרך כלל למקום של ה-LDL נמוך, HDL גם נמוך, כי אנחנו, ושוב, אני לא מדבר על מצב קטוגני בכלל כרגע, אני מדבר על אדם סטנדרטי שפשוט הוריד פחמימה לרמה נורמלית, לא אוכל בעודף, כן? אבל לא קטוגני, LDL שלו ירד, טריגליצרידים שלו ירדו, ו-HDL שלו גם ירד, כי HDL, שוב, זה לא כמות גדולה של HDL מה שטוב, זה פשוט התגובה של הגוף שלנו לכמות קולסטרול שיש לנו בגוף, ואדם תקין מייצר קולסטרול בכמות נכונה לפי הדרישות של הגוף. אוקיי? אני יוצר יותר הורמונים, יהיה לי יותר קולסטרול. אני אוכל יותר שומן, יהיה לי יותר קולסטרול. אני אוכל פחות שומן, יהיה לי פחות קולסטרול. אני מייצר יותר קולסטרול, אז אם אני יוצר LDL, יעלה לי HDL. עכשיו, מה קורה להרבה אנשים בתזונה קטוגנית? בתזונה קטוגנית אנשים מנסים לעשות משהו מדהים ולהיפטר מסוכר לגמרי, והם מחליפים את הצרכים של האנרגיה בשומן, בגירעון קלורי או לא, אוקיי? ופה חשוב להבין, אם אנחנו אוכלים הרבה שומן, אנחנו מן הסתם גורמים לעצמנו ליצור הרבה קולסטרול. למה? כי אנחנו אוכלים את השומן הזה, אנחנו צריכים להעביר אותו לאנשים. ואז אנשים מתפלים, למה הקולסטרול שלי עולה? כן, אבל אתה אוכל בשר שומני וכל מיני גבינות ומלא אגוזים, מלא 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 שומן נכנס לגוף, הגוף צריך לעשות משהו עם השומן הזה, אז הגוף יגיב בטוח בהתאם ויעלה קולסטרול לרמה שנדרשת בשביל להעביר את כל הדברים האלה לאן שצריך. ואז גם LDL עולה וגם HDL עולה. עכשיו, בגלל שאין לנו עודף שומן בדם, ושוב, עודף שומן בדם קורה בגלל העברת גלוקוז לשומן בכבד. פה אין שום העברה, פה אין שום ייצור, ולכן אין לנו עודף כביכול של שוחה בדם אצל מצב, אצל אדם בריא. אנחנו בעצם לא מגיעים לאותו מצב, ואז אנחנו מגיעים למצב קיטוגני סטנדרטי, שבעצם אומר, יש לי LDL גבוה, יש לי HDL גבוה, אז אחלה, ויש לי טריגליצרידים נמוכים, והכל בומבה, ואנחנו חושבים שהכל בסדר. ואז יש את היחס הזה, שכולכם או חלקכם מכירים, שרואים בבדיקות דם, שאומר טריגליצרידים ל-HDL יחס נורמלי, אז אין לכם בעיה, קולסטרול שלכם בסדר. עכשיו, אני מניח שאגב שום רופא לא אמר שזה בסדר, הוא פשוט אמרו שזה היחס וזה יחס טוב. עכשיו, בקומיוניטי, בקהילה קיטוגנית, יש דעה רווחת, שוב, שכל עוד ה-HDL גבוה והטריגליצרידים נמוכים, הכל בסדר, כי יש כל מיני אנשים שרשמו איפשהו שברגע שאנחנו קיטוגנים, אז קולסטרול גבוה לא גורם לנו לבעיות. וזה לא נכון בכלל, אוקיי? אין פה שום עניין של קשר בין בריאות לתזונה קיטוגנית וקולסטרול. וחשוב מאוד להבין את זה, ואני רוצה קצת לשבור את המיתוס. עכשיו, תזכרו שטריגליצרידים עולים בגלל גלוקוז ספציפית. ואז גם ה-LDL עולה בגלל גלוקוז. אבל יש מצב, כן, שבן אדם בכלל לא אוכל פחמימה בכמויות גבוהות, גם לא אוכל שומן בכמויות גבוהות, ועדיין יש לו קולסטרול גבוה. איך זה יכול לקרות? זה יכול לקרות מכמה דברים, אוקיי?
בן אדם פשוט גנטית יכול להיות עם כולסטרול גבוה וזהו. כן, בן אדם יכול לא לאכול שומן ולא לאכול פחמימה בכמויות, ויהיה לו כולסטרול גבוה. זה מה יש. כי יש דברים שלא בודקים בארץ, ומה שבודקים בבדיקות דם מתקדמות, אנשים בדרך כלל שיש להם כולסטרול גבוה והוא מסוכן, זה לא הכולסטרול שהם כביכול אוכלים, זה כולסטרול שהם עושים. אוקיי? יש מרקרים של ייצור כולסטרול שהם נקראים לטוסטרול ודסמוסטרול, ויש לנו מרקרים של ספיגה שהם נקראים בטא-סיטוסטרול וקמפסטרול. אוקיי? ויש גם ביניהם, יש בדיקה שעושה איזון ביניהם, ואז זה אומר האם אתה פרודוסר או אם אתה אבזורבר, מה זאת אומרת, כאילו אם אתה יוצר יותר או סופג יותר, ולפי זה גם מה שנקרא עושים טיפול, אוקיי? עובדים לפי מי אתה. עכשיו חשוב להבין, אנשים הרבה פעמים אומרים שבשר וביצים עשירים בכולסטרול, אז צריך להימנע מבשר וביצים בגלל שיש בהם כולסטרול. עכשיו, כן, עדיף מאוד להימנע מבשר שמן בגלל שיש שם ים שומן שגורם לנו לייצר יותר כולסטרול, אבל זה לא כולסטרול באוכל מהחי שגורם לנו לעודף כולסטרול בכלל. אותו כולסטרול שנמצא באוכל הוא לא חלק מ-LDL בכלל, הוא לא נקרא LDL בכלל, והוא החלק מהדלטה הזאת של non-HDL כולסטרול, מי שמכיר, אז הוא לא HDL והוא לא LDL. הוא לא קשור, הוא לא מעניין, הוא לא משפיע. חשוב מאוד להבין את זה. שוב, ולכן ההמלצה לא לאכול בשר לא מגיעה בגלל שיש כולסטרול בבשר, אלא בגלל שיש עודף שומן בבשר שומני. עכשיו, בתזונה קטוגנית, אנחנו יכולים לעשות את זה גם בצורה הרבה יותר בריאה, ולא לאכול דברים שמנים, כן? אבל, שוב, אנחנו יוצרים מצב שבמיוחד מישהו שהוא עם עודף משקל גוף, עדיין יש עליו שומן, וגם מי שאין, יש לו עדיין, גם אנשים שהם יחסית רזים, לפעמים יש משהו נקרא ה-Lean Mass Hyper Responder, מה שאומר שבן אדם בתזונה קיטוגנית, גם במצב רזה ללא עודף שומן, ייצור הרבה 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 כולסטרול. אז אנחנו נשאל איך זה רע, הכל בסדר, כאילו בן אדם עם ללא עודף משקל, בן אדם עם טריגליצרידים נמוכים, בן אדם שהוא עם HDL אולי מעל 100, והוא, מה זה משנה, כן? כאילו, ועניין הוא שכן משנה. אותו היחס שכולכם מכירים, LDL, סליחה, HDL לטריגליצרידים, הוא בעצם לא מתייחס בכלל לכולסטרול. זה מרקר של תנגודת אינסולין וזהו. כי הוא בודק בעצם האם יש לנו כמות HDL גבוהה והאם יש לנו כמות טריגליצרידים נמוכה. למה? כי מי שיש לו סוכר גבוה, מי שיש לו תנגודת אינסולין, הוא יוצר פחות HDL כתוצאה מטריגליצרידים גבוהים. לא בגלל ש-LDL הוא נמוך או גבוה. אוקיי? אז אנחנו מסתכלים על המרקר הזה כבדיקת, מה שנקרא, יש משהו שנקרא LPIR score, אוקיי? וזה בעצם Lipoprotein Insulin Resistance score. מה שאומר, אם יש לנו תנגורת אינסולין או לא. והמרקר הזה, היחס בין טריגליצרידים ל-HDL, לא קשור בכלל לכולסטרול, הוא קשור לתנגודת אינסולין. אם יש לי טריגליצרידים גבוהים ו-HDL נמוך, זה אומר שיש לי תנגודת אינסולין. אם יש לי טריגליצרידים נמוכים ו-HDL גבוה, יחסית שוב לטריגליצרידים, זה אומר שאין לי תנגודת אינסולין, ולפי זה אנחנו מתמיידים. אבל אם אין לי תנגודת אינסולין ויש לי LDL גבוה, זה לא אומר שאין לי בעיה בכלל, והמון פעמים, רוב הזמן, כן תהיה לנו בעיה. אוקיי? אז על מה אנחנו צריכים להסתכל בעצם, אוקיי? LDL גבוה הוא בכל מקרה בעייתי, כי זה בעצם מה שגורם לטרשת עורקים.
אוכלים פחמימה, לא אוכלים פחמימה. יש טרגליצרידים גבוהים, אין טרגליצרידים גבוהים. יש HDL גבוה, אין HDL גבוה. ואגב, אם האיכות של ה-LDL שלנו היא גרועה, וזה אומר שזה כן, רובו של ה-LDL הוא לא טוב, גם האיכות של HDL לא תהיה טובה. וזה אומר שגם HDL יפגע בנו, באותה מידה פשוט יש פחות HDL, אז הוא יגרום לנו פחות נזק. אוקיי? אז אין קולסטרול טוב או קולסטרול רע, יש איכות קולסטרול, ויש האם אנחנו יוצרים קולסטרול בעצמנו, או אנחנו סופגים אותו מהאוכל בהפיכה של השומן לכמות, כאילו בייצור של קולסטרול בתגובה של צריכת שומן. אוקיי? עכשיו, מה שעצוב הוא שלא ניתן באמת לדעת האם אנחנו בבעיה או לא עם בדיקת דם רגילה שאומרת יש ככה LDL, ככה HDL, ככה טריגליצרידים. פשוט לא ניתן. למה? כי LDL שלנו יכול להיות באיכות טובה או באיכות לא טובה. אם הוא באיכות טובה, זאת אומרת החלקיקים הם גדולים ואין הרבה, אז לא תהיה לו נטייה להידבק לדפנות האורקי. למי שיש LDL שהוא החלקיקים שלנו קטנים ודביקים, גם אם יש LDL נמוך, הוא עדיין הולך להידבק לדפנות האורקים ולגרום לנו לטרשת אורקים. וזה אומר, אנחנו צריכים לפחד מקולסטרול LDL בכמות גבוהה, בלי שום קשר למה שקורה לנו עם טרגליצרידים, בלי שום קשר למה שקורה לנו עם HDL. מה שכן, בדרך כלל, שוב, במצב סטנדרטי, ונעזוב תזונה קטוגנית בצד, אם סטטיסטית יש לי LDL נמוך, יהיה לי HDL גבוה, ויהיו לי טרגליצרידים נמוכים, ומפה בא כל העניין של זה כאילו, זה בסדר. אבל ברגע שאנחנו מקבלים את רוב האנרגיה שלנו משומן, המצב הזה כבר לא קשור לכלום, הוא לא הגיוני, ואז קולסטרול שלנו תמיד יהיה גבוה יותר, אם אנחנו ביחס, למשל, אם אנחנו נאכל תזונה דלת פחמימות, לא קטוגנית, אבל לא הרבה פחמימה, לא הרבה שומן, גירעון קלורי, ואז קולסטרול יהיה בדרך כלל הרבה יותר טוב מאשר הוא בכמות, מאשר הוא בתזונה קטוגנית, כי שם רוב האנרגיה לא מגיעה משומן, או פחות אנרגיה מגיעה משומן, גם אם זה רוב, ואז אנחנו לא צריכים את הכמות הזאת של קולסטרול. בסדר, עכשיו, מה זה אומר בעצם? זה אומר שאנחנו צריכים לדעת מה האיכות של הקולסטרול שלנו ולעבוד לפי זה, אבל מה? בדיקה דם רגילה לא כוללת את זה בכלל. יש שתי בדיקות דם מאוד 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 חשובות שעכשיו בארצות הברית כבר עושים אותם בכל מעבדה ובערך שנתיים ולפני זה היה אפשר להשיג אותם רק בשתי מעבדות ואחת מהם גם יש לה אופציה לקבל אותה בארץ ושנייה לא, אוקיי? עכשיו, החלק ב-LDL שהוא אחראי על העברת שומנים בדם, נקרא APO-B, Apolipoprotein B. זה החלק שבעצם אחראי על העברת שומנים בדם, וזה החלק הבעייתי בקולסטרול LDL. Okay? LDL גם יש לו דברים שונים, פונקציות שונות, זה סוגים שונים. אז ה-APO-B הזה הוא הקולסטרול שבעצם גורם לנו לטרשת עורקים. ואותו לא בודקים בשום מקום בארץ כמשהו סטנדרטי, ומה שאני יודע, עכשיו ניתן לבקש את הבדיקה הזאת, אבל מהכספים שלנו, זאת אומרת מהכיס, לא, הביטוח לא מכסה את זה. ללא לדעת APO-B, אתם לא יכולים לדעת אם אתם בבעיה או לא. אוקיי? חד וחלק. לאמן אין לכם בדיקת APO-B, אתם פשוט לא תדעו אם יש לכם בעיה או אין לכם בעיה בכלל. יש לי לקוחות בארץ שפשוט הולכים ומשלמים מהכיס שלהם ומקבלים את זה ואז אנחנו יודעים איפה הם עומדים.
עכשיו, סביר להניח, וזה מה שחשוב, שאם ה-LDL שלכם כן גבוה, אז יש לכם גם A-P-B גבוה. סטטיסטית זה נכון, יש אנשים מאוד מאוד מעטים שיש להם סך הכל LDL גבוה, ו-A-P-B שלהם נמוך. ומכאן אנחנו מגיעים למצב של, אם יש לכם LDL גבוה, אם אין לכם גישה לבדיקת A-P-B, תעשו הכל בשביל להוריד את הכולסטרול, לפחות לרמות הטובות, מקובלות לפי הרופא. ואם אין לכם אופציה כזאת, תקחו סטטינים, זה מאוד מומלץ. עכשיו, יש מרקר נוסף של כולסטרול, של LDL, שאין אותו בארץ, לדעתי, ואתם יכולים לתקן אותי, אולי זה מופיע, שנקרא ליפופרוטאין A, LPA, ויש שניים כאלה, יש LPA עם A גדולה, שהוא לא קשור, ויש LPA עם A קטנה, LP, little A זה נקרא, וזה הסוג של LDL שגנטית נמצא אצלנו, ואו שהוא גבוה או שהוא לא גבוה. לא בדיוק ניתן להשפיע עליו בשום צורה, לא עם אוכל ולא עם כלום, ואם הוא גבוה, יש לכם סיכוי מצוין לטרשת עורקים, בלי שום קשר לכלום, גם כולסטרול שלכם מאוד מאוד נמוך. וזו בדיקה שאנחנו עושים לכל הפציינטים שלנו פה בקליניקה גם. אז מה עושים? אוקיי? אני הולך עכשיו להראות לכם איך בדיקת דם הטובה אמורה להיראות, אוקיי? לא טובה מבחינת תוצאות, אלא מבחינה של מה רואים בבדיקת דם, שהיא בעצם מראה איפה אתם נמצאים, אוקיי? אם אין לכם את הגישה לדברים כאלה, אני מאוד מאוד ממליץ להסתכל האם יש לי כולסטרול שהוא בטווח. אם הוא לא בטווח, אני רוצה שהוא יהיה בטווח בכל מחיר, אוקיי? כי בסופו של דבר, טרשת עורקים נגרמת על ידי כולסטרול LDL, על חלק שנקרא A-P-B, ולא משנה אם אתם קיטוגנים או לא קיטוגנים, כי אם זה דביק ונדבק לעורקים, זה דביק ונדבק לעורקים. גם אתם לא אוכלים כלום, אוקיי? בן אדם יכול לצום ולא לאכול כלום, הוא ישרוף הרבה שומן, הוא ייצור הרבה כולסטרול ו-A-P-B. אוקיי, ולפעמים אנשים שלא רוצים לקחת סטטינים, אנחנו פשוט ממליצים להם, אל תעשו תזונה קטוגנית, זה מה יש כאילו, אוקיי, תעשו תזונה דלת פחמימות, תאכלו הכל מהכל, ותהיו בטוחים ותורידו את העניין של טרשת עורקים. אני רוצה להוסיף משהו מאוד מאוד חשוב, אנשים נוטים לחשוב שאם יש לי כולסטרול גבוה, אז יש לי זמן, או אם יש לי בדיקה של CAC, קלציום סקור, שפשוט הולכים, עושים MRI ובודקים כמה סידן יש בעורקים, אם זה נמוך או אפס, אז אני לא בסכנה, זה לא נכון, אלא אם כן אתם בני 80. טרשת עורקים זו מחלה שמתחילה בעצם ברגע שאנחנו נולדים, כן, אנחנו מקבלים כולסטרול גנטית, אם הורים שלנו עם כולסטרול לא טוב, אז יש לנו בעיה כבר, ואז אנחנו צוברים את זה דרך, בכל החיים, לאט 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 לאט, הדבר הזה מצטבר בעורקים, ולא ניתן לראות את זה עד שלב שהוא די מתקדם. וזה אומר שאם יש לכם בבדיקת עורקי דם, יש לכם קצת סידן בעורקים, אתם כבר בבעיה אמיתית, אוקיי? מי שאין לו אבל, מי שהסקור שלו אפס, זה לא אומר כלום, חוץ מזה שהוא עדיין לא הגיע לשם, לזה ש-MRI יראה את זה. יש בדיקות אחרות, יש בדיקת CT, שמסתכלת על זה, ואני לא יודע אם עושים כאלה בארץ, אני מניח שכן, שאז ממש אפשר לראות אם זה כבר התחיל. אוקיי, אבל עושים את זה בדרך כלל לאנשים שהם במצב די מתקדם, אז קצת מטומטם. גם פה אגב, כן? אני יכול ללכת ולבקש ולהוכיח לרופא שלי, אני רוצה את זה כי יש לי ככה וככה וככה, ואז אני אקבל מרשם, או שאם יש לי גישה לרופא שהוא יכול להגיד, או, כאילו, לחברה שלי שהיא רופאה, או שותפה שלי שהיא רופאה, יכול להגיד לה, תרשמי לי מרשם וללכת ולעשות את זה, ואני מוכן לשלם על זה מהכיס שלי אם ביטוח לא יחסה לי, אז סבבה, אבל הרבה אנשים לא יודעים על זה, לא יעשו, וגם שהם יודעים, אין להם גישה כי רופא פשוט לא ייתן להם.
אתם לא בגיל כזה ואין לכם כלום, וזה גבוה, לא גבוה. בסופו של דבר, הכולסטרול מתחיל להיות גבוה אחרי שכבר יש בעיות. זאת אומרת, זה לא תגובה מרדית. ולכן אני מאוד מאוד ממליץ להסתכל על הבירות שלכם מכיוון קצת שונה, ולא להיות פרואקטיביים ולא רטרואקטיביים. אני הולך עכשיו להראות בדיקת דם שלי משנת 2016. למה? באפריל 2016 אני התחלתי את המסלול שלי, הייתי עם משקל מטורף, הייתי שמן וחולה וכולסטרול שלי היה לא ספיר, היה לי 517 טריגליצרידים, ואז עבדתי על זה. ומה שעשיתי, פשוט חתכתי פחמימה, הורדתי פסטות, חתכתי לחם, אבל לא נהייתי קיטוגני. פשוט התחלתי לאכול פחות. הורדתי מתוקים, חוץ מנגיד עוגה פעם במסעדה, הורדתי פסטה, אכלתי לחם מלא, סך הכל, ואכלתי בגירעון קלורי מאוד מאוד חשוב. אכלתי שומן נמוך מאוד, ואכלתי פחמימה נמוכה יחסית. שוב, לא קיטוגני, ואז אני חושב אכלתי בערך 1,500 קלוריות ביום. Okay. ועכשיו אני הולך להראות איך הבדיקות דם שלי נראו חצי שנה אחרי זה. איפה זום? אני עושה שר למסך. ואם לא רואים טוב, תרשמו משהו בצ'אט ואנחנו נדע שלא רואים טוב. אוקיי. Okay. זו מעבדה שנקראת... אוקיי, אחלה. זו מעבדה שנקראת בוסטון הארט. זו מעבדה אחת משתיים הכי מתקדמות בעולם במחלות לב, ויש להם בדיקות הכי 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 מתקדמות. זה שתי מעבדות שהם התחילו עם כל הבדיקות האלה, ובעצם זו הבדיקה שעשיתי ב-2016, אחרי ש... פעם ראשונה, אחרי שהבדיקות כאילו דם שלי היו ממש זוועתיות. גם הייתי טרום סכרת, והיה לי כבד שומני, זאת אומרת, היה לי מלא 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 דברים לתקן. היה לי אינסולין גבוה, מה לא. עכשיו, מה אנחנו רואים? כל זה, שימו לב, אתם מכירים ארבעה פרמטרים של כולסטרול, כל זה, שימו לב, כל הדבר הזה, וכל הדבר הזה, וכל הדבר הזה, זה כולסטרול. אוקיי? מה אנחנו רואים פה? אז אנחנו רואים סך כולסטרול, מה שבודקים בארץ. אנחנו רואים סך הכל HDL, שימו לב, סך הכל לא HDL, ומשהו ממש LDL, הטריגליצרידים. אוקיי? שוב, שימו לב, אני ירדתי, מ-517 טריגליצרידים ל-62 בחצי שנה. הכולסטרול שלי היה כנראה בסביבות 400, לפי מה שהרופא אמר, סך הכל, ומשם ירדתי. עכשיו, פה אתם יכולים לראות שאם אני אלך לרופא ואני אראה לו את זה, כן? רופא כנראה יהיה מרוצה. כולסטרול נמוך סך הכל, LDL לא גבוה מדי, HDL סבבה, טריגליצרידים נמוכים, הכל בסדר. אוקיי, אבל מה? הנה ה-APOB שלי והוא לא טוב. ה-APOB שלי פה 94. כל השאר טוב, כן? למשל, זה הכולסטרול הגנטי שדיברתי עליו, LPA, זה אומר שאין לי בעיית כולסטרול גנטי. למרות שכל החיים, רופאים אמרו לי, יש אבא שלך עם כולסטרול גבוה, אמא שלך עם כולסטרול גבוה, זה גנטי, יש לך בעיה. הממה, זה לא גנטי. ואני, לשניהם דרך הורדתי כולסטרול מהר מאוד, בשלושה חודשים, והורדתי אותם מסטטינים. עכשיו, כמו שאתם רואים, כן, מי שמבין קצת בדלקתיות, עדיין הייתה לי דלקתיות פה, כי זה היה תהליך. כן, עכשיו זה די ברצפה. ללא תזונה קיטוגנית, גם הורדתי את ה-A1C שלי, כן, מ-5.7 ל-5.3 בחצי שנה. הגלוקוז שלי היה 130 ומשהו כזה, הגעתי לפה.
כן? שוב, זה לא משהו רלוונטי, כן? ואינסולין שלי הוא נמוך פה, אוקיי? זאת אומרת, אין לי תנגודת אינסולין בוודאות. מה שחשוב, כן? אבל הבעיה שלי זה A-P-O-B. ואני לא עבדתי, זה בדיקת דם שרופא רגיל בארצות הברית לא יעשה, ויותר מזה לא יכיר את זה רוב הזמן, פשוט לא, הם לא מכירים את הפרמטרים האלה בדיוק כמו בארץ, פשוט לא יודעים על זה. עשיתי את זה עם רופאה פונקציונלית שמצאתי וזה, ועכשיו הרבה שנים אחרי זה, אני חלק מהפרקטיקה שלה. אנחנו עובדים ביחד, היא השותפה שלי. היא אמרה לי אז, שיש לך בעיה, יש לך A-P-O-B גבוה, ואתה צריך לעשות הכל בשביל שתיפטר מזה, או שיש לך בעיה, כן? אז עשיתי קלציום סקור, הלכתי לבדיקה, תרשת תורשים כאילו כעורקים, זה לא התחיל, זה היה באפס, אז הכל בסדר. עכשיו, אתם יכולים גם לראות שאגב, זו הבדיקה שכבר ויתרו עליה, זה גודל של חלקיקי HDL, היא לא רלוונטית, כי אם LDL גרוע, זה לא משנה פשוט. HDL גבוה לא משפיע על איכות הקולסטרול. אפשר לשכוח מזה. HDL לא, זה פשוט תוצאה ממה שקורה. לעלות HDL באופן סינתטי לא יעזור לקולסטרול. כן? ואז כל התרופות שהיו נועדים לעלות HDL כבר בוטלו מזמן, לא עושים אותם יותר כי אין שום טעם. Okay, פה אתם גם רואים שאני לא מייצר הרבה קולסטרול בעצמי, ואני גם סופג פחות או יותר בצורה שהיא בסדר. עכשיו, אני הקשבתי לרופא, הקשבתי, כן, שימו לב, יש פה יחס, אותו יחס שדיברתי עליו, טריגליצרידים ל-HDL, שהוא טוב, כן, אז פה בארץ בעצם נגמר הסיפור, אבל יש פה גם יחס של A-P-O-B ל-A-P-O-A, שזה בעצם ה-A-P-O-B הגרוע הזה לסוג מסוים של HDL, שהוא פשוט כאילו פחות מעניין, אבל הוא לא טוב. זאת אומרת, ו-A-P-O-B שוב משחק פה העניין מאוד מאוד חשוב. זה עוד בדיקות שהם עושים, כן, רק שתדעו, יש פה איכות של כמו אומגה 3 בדם ו-EPA, ו-DHA נגיד היה נמוך אצלי, אז העליתי אותו מאז, זאת אומרת זה ממש פירוק של חומצות שומן בגוף, ואוקיי, אז וזה הסכום. עכשיו, הקשבתי לרופאה שראיתי פעם ראשונה, ומה עשיתי? אמרתי, עכשיו אני הולך לעשות תזונה קטוגנית. אוקיי? Okay? עם כל היופי שבה, זאת אומרת לאכול שומן ולהגביל חלבון ולא כאילו להגביל פחמימה, אני הולך על הדבר הזה. ואז זו בדיקה שנתיים אחרי זה, קצת פחות משנתיים אחרי זה. שימו לב, אני אוכל קולסטרול, כאילו אני אוכל הרבה שומן, מעמיס, אני יורד ליופי במשקל, אני מבסוט, שימו לב מה קרה לקולסטרול שלי. אוקיי? Okay? היה 160 כזה, נהיה 340, מתוך זה LDL 230, HDL מעל 100, אבל הנה זה פשוט לא משנה, זה פשוט תוצאה של המסת שומן, שום דבר אחר, טריגליצרידים שלי ירדו משם, כן? הם נמוכים יותר, וזה רק מצביע על, יש לי עכשיו HDL גבוה, יש לי טריגליצרידים נמוכים מאוד, מה זה אומר? אין לי תנגודת אינסולין, בטוח. האם זה אומר שעכשיו אני בסדר ולא בסכנה? ממש לא, ההפך. כי מבחינת קולסטרול, הפרמטרים האלה לא משנים. מה שמשנה זה ה-A-P-O-B הזה, שעכשיו נמצא במקום שהוא מאוד מאוד גרוע. 154, וזה אומר, אני אכלתי אותה. נדפקתי. אוקיי? משם היא רצתה לשים אותי על סטטינים, אני מן הסתם לא הסכמתי, כן? ועכשיו אנחנו רואים שאני לא יוצר הרבה קולסטרול בעצם, ההפך, אבל אני סופג ים של קולסטרול, והספיגה הזאת היא לא
הקולסטרול מהאוכל. אוקיי? כשאני מדבר על ייצור, זה אומר ייצור קולסטרול לצרכים שהם לא העברת שומן בגוף. ספיגה זה אומר שאני יוצר קולסטרול למטרות העברת שומן בגוף, וזה אומר שאני ממש ממש בבעיה. האם יש לי משהו פה? אין פה שום דבר מעניין, חוץ מזה. כן, כמו שאתם רואים, עם המסת שומן הזאת ממש שיפרתי גם את DHA. ודברים כאלה, אוקיי? עכשיו זו, אלה השוואות של... אגב, כן, אתם יכולים לראות שגם באיזשהו שלב קולסטרול שלי היה פה. כן, מעל 400. זה שהתחלתי לעשות תזונה קטוגנית. אוקיי, שוב, סוכר נמוך, היחסים בסדר, כן, אז תנגולת אינסולין, לא פה. עכשיו, איפה אני כיום? אוקיי, אני לא עושה בדיקה, זו בדיקה שעשיתי ב, אני חושב, דצמבר או ינואר, ואלה השומנים שלי בדם. עכשיו, קולסטרול שלי 278, כן? כי אני, מי שמכיר אותי יודע שאני כבר לא אוכל שומנים, אני הורדתי שומן בהרבה הרבה הרבה, אני, רוב האוכל שלי מגיע מחלבון, הסוכר שלי מאוד מאוד נמוך, זאת אומרת, אני מה שנקרא היפרלין מאסט רספונדר, אני לא טוחן שומן, אני לא טוחן פחמימה, קולסטרול שלי עדיין גבוה, אוקיי? ואתם יכולים לראות שזה מתנדד 226-278 כי הכפלתי כמות הביצים שאכלתי. LDL שלי לא טוב, כמו שאתם רואים, טריגליצרידים שלי עדיין נמוכים, HDL שלי ירד בהתאם, כן, אבל הוא עדיין לא טוב, ועכשיו יש לנו פה בדיקה של LPA, מה שדיברנו עליו, זה הגנטי, שזה לא בעייתי, ו-APOB הזה, שהוא הבעייתי, ואגב, זה שפה מראה בטווח, זו מעבדה שהיא כללית, כמו שהייתם הולכים מקופת חולים, אז הם לא מחלקים את זה לפי טוב, בינוני וגרוע, הם פשוט אם זה בטווח או לא בטווח. עכשיו, זה עדיין בינוני. זה לא גרוע, אבל זה בכלל לא טוב. ומפה עשיתי שינוי כלשהו, ומה שהתחלתי לעשות, אני הוספתי מה שנקרא plant sterols. זאת אומרת, זה סטרולים, מין קולסטרול צמחי, שהתחלתי לצרוך, שאנחנו לא יכולים להשתמש בו יותר מדי. הוספתי אותו לתזונה, ממש בצורה של כדורים, זה בא עם אומגה 3, והתחלתי להתאסף את זה עם האוכל, ובשלושה חודשים הורדתי לעצמי קולסטרול, שימו לב, ה-LDL בשלושה חודשים ירד 40 נקודות, אוקיי? HDL ירד גם, אוקיי? ואם אני מבין את היחס שלי של LDL ל-APOB, אני כבר לא צריך לבדוק APOB עוד פעם, ששוב, זו בדיקה יקרה, כי אם אני מוריד LDL, אני יודע שגם APOB ירד בצורה מעולה. ועכשיו מפה אני אעבוד עוד קצת פה ושם בשביל לדחוף את ה-LDL הזה לכיוון המאה, ואני אמשיך לצרוך את הדבר הזה. אוקיי? אז אני אפסיק לשתף את המסך, ואני רוצה עכשיו להגיד שורה תחתונה בעצם. אם אנחנו חושבים שאנחנו בתזונה קטוגנית וקולסטרול גבוה זה בסדר, זה לא בסדר. אם מישהו אומר לנו שזה בסדר, הוא מאוד מאוד לא אחראי, וכן יש המון מחקרים שאומרים שאין סכנה מיידית, אבל ואותם מביאים בדרך כלל בכל מיני קהילות שאומרים הנה בן אדם שאכל כמות כזאת ויש לו קולסטרול ככה וככה, חודשיים אחרי זה לא קרה לו כלום. כמו שכולנו יודעים זה חרטה, בדרך כלל
זה בא מחברות, כאילו המחקר כזה מוזמן על ידי חברות שהם עושים תוספים קטוגניים, אז זה לא קשור לכלום. מי שרוצה באמת להיות בריא, צריך להבין שאין שום מחקר, אף מחקר אחד, שאומר, אם קולסטרול שלכם גבוה, תזונה קטוגנית, לא קטוגן, לא משנה, אם קולסטרול שלכם גבוה, אין לכם סכנה. ויש מלא מלא מחקר, מלא מחקר, וזה עובדה מוגמרת בקהילה הרפואית וקהילה טיפולית, שאם יש לכם קולסטרול גבוה, יש לכם בעיה, וכנראה שתהיה לכם טרשת עורקים, אם תמשיכו ככה. אוקיי, אז שימו לב לזה, אל תיפלו לפח הזה של קיטוגני וקולסטרול, זה בסדר, כי זה לא קשור לכלום. אוקיי? עכשיו, יש עוד משהו שחשוב, חשוב מאוד להזכיר, ומי שלא מכיר, יש עוד פן בתזונה קיטוגנית שמעלה קולסטרול, וזה בלוטת התריס. אוקיי? מי שאוכל תזונה עם פחמימה, עם מספיק פחמימה, בלוטת התריס שלו תמיד תעלה יותר, היא תהיה מהירה יותר. מי שמפסיק לאכול פחמימה, וממש נגיד אני אקח מישהו שהוא קרניבורי, סליחה, בלוטת התריס שלו תעיית. מה שקורה לאנשים עם תת פעילות בלוטת התריס, הם מעלים קולסטרול, כי הם לא מצליחים לנקות אותו מהר מספיק. אוקיי? ואנחנו גם רואים דברים מדהימים, ברגע שיש לנו פציינטים בקליניקה שבאים ויש להם תת פעילות, אנחנו ממליצים להם טיפול תרופתי לבלוטה, או מעלים בלוטה, תלוי, שוב, אם זה הורמונלי, אם זה לא הורמונלי, כי יש הרבה השפעות, וגם למשל, אני נותן כמויות פחמימות שונות לאנשים שיש להם הבעיה בבלוטה, בשביל שהם לא יעיתו, ברגע שמשפרים פעילות בלוטה, הקולסטרול גם יורד. אוקיי? והרבה פעמים, בן אדם שיש לו קולסטרול גבוה, ויש לו בעיית בלוטה, עדיף לו לקחת תרופות לבלוטה, ממש הורמונים, בשביל לשפר את הבלוטה, ואז קולסטרול נפטר בעצמו. כחלק, שוב, בארצות הברית, בקליניקה שלה, אנחנו עושים את זה גם ככה, ופשוט אומרים לאנשים מה לקחת, מה לעשות. כחלק מהעבודה שלי עם לקוחות בארץ, כחלק מהעבודה בבוטקאמפ שלנו, אני עושה המלצות, ואנחנו גם נתחיל לעבוד על קולסטרול עם אנשים בבוטקאמפ, בשביל לשפר ולתת להם עזרה. אז מי שמעוניין לפתור בעיות קולסטרול, מי שמעוניין לדעת מה הוא צריך, אנחנו יכולים להתחיל גם, אנחנו אני חושב במרזור יולי או ספטמבר, להתחיל לעבוד על קולסטרול. המרזור הזה אנחנו מתחילים לעבוד על שינה, אז יש הרבה דברים מעניינים שקורים, אז מי שמתעניין בבוטקאמפ תרשמו הודעה ואני אתן לכם עמידה. עכשיו, אני מאוד מאוד מבקש, אני יודע שיש הרבה אנשים שפונים עליי יום יום, ושולחים תוצאות בדיקות דם, ואומרים תעזור לי עם קולסטרול ותעזור לי עם זה, אני פשוט פיזית לא מסוגל לעשות את זה, כן? גם כי זה חלק מהעבודה שלי, וזה לא פייר ללקוחות שלי, שאני עובר על בדיקות דם שלהם, ועושה את זה כחלק מהשירות, וגם מבחינת כמות, אני מקבל פשוט מאות הודעות כל יום, וזה בלתי אפשרי גם אם אני רוצה מאוד לעזור, אני לא יכול לעזור לכולם, וזה אומר שאני רק עוזר ללקוחות. עכשיו, אני סיימתי, ואני הולך כרגע לעבור על שאלות, על מה שאני רוצה פה, או רואה בצ'אט. אוקיי? אז טלי שאלה, קולסטרול, מה הקשר לטריגליצרידים? אני חושב שהסברתי. אודליה, כן, רושמת קולסטרול גבוה, ואני רוצה לדעת איך אפשר להוריד ללא תרופה. אני בתזונה קטוגנית כבר מספר חודשים, בליווי של תזונאי. אין לי ספק שטריגליצרידים ירדו, אבל חושש קולסטרול יעלה. אוקיי, אז נכון, אם שוב, ובלי לזלזל באף אחד, בדרך כלל שעושים ליווי של תזונאי שהוא קטוגני, התזונאי כזה הוא בדרך כלל לא יהיה לו שמץ, ובתזונאי כזה בדרך כלל, שוב, אני לא יודע, לא מכיר, ולכן אני מדבר בצורה כללית, פשוט יגיד לכם,
אלה חוקים של תזונה קיטוגנית, לעשות צום, לאכול 70% שומן, בלה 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 בלה, ונגיד לא להמיס דבר כזה, וכאילו להמיס דבר כזה, בסופו של דבר אותו אדם סתם עובד לפי סתם כללים כלשהם של תזונה קיטוגנית, שהיא לא קשורים לכלום. אוקיי? אם אדם לא מסתכל לכם, אם אתם משלמים למישהו, הוא לא מסתכל על בדיקות דם שלכם, הוא לא יודע מה אתם עושים, ולא ממליץ לפי בדיוק המצב הבריאותי שלכם, תיזהרו מזה מאוד, אל תיכנסו לזה, זה רק יביא אתכם לבעיות, אוקיי? יש לי מלא אנשים שמגיעים לא רק עם קולסטרול גבוה, עם סוכר גבוה, עם אוסטאופרוזיס, או קרובים לזה, עם אוסטאופניה, עם כל מיני בעיות בג'וינטים, בסחוס, אל תעשו את זה, אוקיי? טלי שואלת, תזונה וספורט משפיעים על הקולסטרול? או שזה גנטי? כן, תזונה וספורט משפיעים על הקולסטרול? או שזה גנטי? זו התשובה, אוקיי? אם הבנת, טלי, זה גם גנטי, זה גם מה שאוכלים, זה גם מה שעושים. מי שמתאמן, משתמש ביותר אנרגיה, אז קולסטרול שלו יותר נמוך בגדול. ערך תקין, שוב, טלי, ערך תקין של מה? אני חושב שהדגמתי, אני חושב שראיתם את זה בזום, כן? בדיוק בבדיקות דם, זה מראה מה זה תקין, וכמה שיותר נמוך זה תקין, אוקיי? אם זה לא בטווח, זה לא טוב. אם אתם לא יודעים מה ה-APOB שלכם, תשלמו, ויש לכם קולסטרול גבוה, תשלמו ממש מהכיס, תבדקו מה ה-APOB שלכם, או שתניחו שאתם בבעיה. אוקיי, עוד אליה, שם קולסטרול של גבוה, רוצה לדעת איך אפשר להוריד, אני חושב ש... פשוט חזרת על השאלה. אז שוב, אם תזונאי לא מטפל בקולסטרול ואת עובדת איתו אחד על אחד, יש לך בעיה, וכדאי שתעבדי על זה, אוקיי? כדאי שתמציא מישהו שכן יודע מה הוא עושה. דורין, שואלת כמה זמן לקח לך לאזן את הגוף, תלוי, שוב, אנחנו מדברים על קולסטרול, אז אני פשוט הראיתי כמה זמן לוקח לשנות בדיקות דם, בשלושה חודשים אפשר לראות הבדלים מטורפים, בחצי שנה חבל על הזמן, לאזן את הגוף אבל, קולסטרול זה רק פן אחד ויש המון המון דברים אחרים לדבר עליהם, למשל, כבד שומני אפשר לפתור בשלושה חודשים, גם זה מצב מאוד מאוד גרוע. אז צריך להתייחס למשהו די ספציפי. טלי, מה זה APOB? אני חושב שהבהרתי. וגם שאלה, האם הצלחתי לשפר הכל בלי קיטוגני? למה עברתי לתזונה הזאת? למה עברתי לקיטוגני? כי חשבתי שיהיה עוד יותר טוב, היו לי מטרות מסוימות שכוללו תזונה קיטוגנית, וכמו שאתם יודעים, אני בתזונה קיטוגנית. כן? יש דברים כמו עודף אנרגיה ורמות סוכר הכי נמוכה שאני יכול, וחוסר תנגודת אינסולין שאני רוצה להחזיק. מצד שני, אני לא דתי קיטוגני או אורתודוקסי, זאת אומרת, אני לא בעד להיות בקיטוזיס כל החיים, בלי לצאת, אני לא בעד לאכול כל מיני דברים, מוצרים קטוגניים, אני בכלל לא בעד להגדיר את עצמי, אני קטוגני, ואם אתם לא קטוגני, לא אוכלים XYZ אז אתם לא, כי פשוט דברים לא קשורים, אוקיי? להיות קטוגני זה אומר רוב הזמן להיות במצב הקיטוזיס ולא אומר כלום, אוקיי? אז אני למטרות שלי, אני עדיף להיות בקיטוזיס, אם אני אראה שאני לא יכול להגיע לקולסטרול מאוד מאוד נמוך בקיטוזיס, אני לא אהיה בקיטוזיס, אוקיי? כי קיטוזיס כשלעצמו הוא לא פותר שום בעיה כביכול, הוא רק משפר דברים קטנים. רוסלן שואל איך בודקים תנגודת אינסולין? תנגודת אינסולין, יש כמה דברים שבודקים את זה, קודם כל, האם אינסולין שלך גבוה או נמוך? זה כבר יגיד, אינסולין נמוך יגיד לך שאין לך תנגודת אינסולין, כי לא יכולה להיות. עכשיו, אם יש לו אינסולין קצת גבוה, כן, צריך להסתכל על HDL וטריגליצרידים, יחס שלהם, ואם הוא יחס טוב, ואני לא זוכר לאיזה כיוון, סליחה, אז אנחנו יכולים להגיד ש
כנראה שאין לך תנגודת אינסולין. אוקיי? זה היחס הקסום הזה שבדרך כלל מדברים עליו בפן של אם היחס הזה טוב, אז זה עם בעיית קולסטרול, שהוא לא קשור בכלל לקולסטרול. אז הייתי שואלת מה ההמלצה, אז ההמלצה היא קיטו ללא המסת שומנים. כן, כן, המלצה כללית מאוד, שכל כל היתרונות של תזונה קיטוגנית ללא יוצא מן הכלל לא קשורים לאכילת שומן. פשוט אין שום יתרון שמייחסים אותו לתזונה קיטוגנית שקשור לאכילת שומן. היתרונות של תזונה קיטוגנית קשורים לאי אכילת פחמימה, אוקיי? וזהו. אם אתם אוכלים עודף שומן, אתם תיפגעו באיזשהו צד או שלב בטוח. כמו שאם אתם אוכלים כל דבר בעודף, אתם הולכים להיות בבעיה, ככה עם שומן. הרעיון בתזונה קיטוגנית, כן, זה לשרוף שומן, אבל לא שומן שאוכלים, אלא שומן על הגוף שממנו רוצים להיפטר. אז טלי אומר, אז בשר הזה ופחות ביצים, אם מה שצריך, אז כן, מי שאוכל בשר שמן, אז שיוכל בשר הזה, כן? מי שאוכל 4 ביצים ביום, אז שיוכל 2 ביצים ביום. אלא אם כן, שוב, אין בעיית משקל, אין בעיית קולסטרול, אין בעיית תנגודת אינסולין, אז תאכלו מה שאתם רוצים, כן? אז ההמלצה היא לא כללית, ההמלצה היא לאנשים שרוצים לפתור משהו. אוקיי, איך אני רואה תזונה קיטוגנית מאוזנת לקולסטרול? והתשובה שלי היא לא משהו שאתם רוצים לשמוע, אלא לכל אחד זה יהיה שונה. אוקיי? כי שוב, מישהו עושה דברים בצורה הכי גרועה, ואין לו קולסטרול גבוה, כן? אז אני מניח שאתה שואל מכיוון של קולסטרול גבוה. מי שיש לו קולסטרול גבוה צריך לראות האם הוא יוצר קולסטרול, האם הוא סופק קולסטרול, האם יש לו A-B גבוה, כן? ואז צריך לראות מה צריך להוריד, מה צריך להוסיף, האם צריך... שוב, מי שלא אוכל מספיק סיבים, גם יהיה לו קולסטרול גבוה. למשל. אז זה משהו. ואם אנחנו באמת רוצים להגיד, אוקיי, אני ספציפית יש לי קולסטרול גבוה ואני רוצה לפתור את זה על בטוח, צריך לשבת, לעבור על בדיקות דם, לראות מה קורה, לראות מה אוכלים, ולהמשיך משם. לעשות משהו מאוד מאוד כללי, אני לא רוצה, כמו שאני לא אגיד, יש לכם קולסטרול גבוה, אז תיקחו תרופות לבלוטת התריס, לא אחרי, כן? אז אני לא אומר את זה, פשוט זה אחת האופציות. ושוב, זה אחד הדברים שצריך להסתכל על זה בצורה אישית. דינה, הקליניקה שלי, אנחנו בניו ג'רזי וניו יורק, אני לא יודע אם את מאיפה את, אז אם את רוצה ואם את באזור, אז את מוזמנת לכתוב לי, ואני אפנה אותך לקודם כל ייעוץ עם רופאה שלי. ושוב, לא צריך להגיע לקליניקה שלי בשביל לפתור קולסטרול, כן? אלא אם כן יש לכם בעיות רפואיות אחרות. אני עובד אונליין, אני עובד עם אנשים מכל העולם, כן? אני פשוט לא עובד על בדיקות דם מבחינת של לפתור את כל הבעיות עם לקוחות קבוצתיים, ואני לא עושה את זה כחלק מייעוץ, אני עושה את זה רק ללקוחות פרטיים אחד על אחד, כי זה באמת דורש עבודה ומעקב והרבה דברים. לזנוח עקרונות הקיטו ולעבור לדיאטה פונקציונלית, שוב, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות, אני גם מבחינתי אין דבר כזה דיאטה פונקציונלית, כי לכל אדם זה יהיה משהו אחר. פשוט לא קיים, כן? לכל אדם אני אמליץ על משהו אחר. ומי שמרגיש שהוא לא יכול לפתור את זה בתזונה קטוגנית, כן, ונגיד לא רוצה לקחת סטטינים או כאילו לא, פשוט לא מוצא איך, אז אל תעשו תזונה קטוגנית, כן, כאילו שום דבר, לא יקרה כלום, הכל תלוי במטרות. השורה התחתונה שאלה של רן, תזונה דלת פחמימות היא בהכרח קטוגנית? לא. תזונה קטוגנית היא סוג של תזונה קטוגנית. ההפך, סליחה. תזונה קטוגנית היא סוג של תזונה דלת פחמימות. אני כבר מרוב הדיבור מתחיל להתבלבל. אז כן. אז מה ההבדל, ג'וליאן? מה זאת אומרת?
מה ההבדל? בכמה מילים? אם אני מוריד את... ההבדל הוא מצב קטוזיס. בתזונה קטוגנית אתה אוכל מקביל פחמימה לרמה של קטוזיס. זהו. אז זה דלת פחמימות מאוד. נכון. ואז אני בקטוזיס. נכון. והתוצאה האולטימטיבית של זה, זה פחות תיאבון. זהו. פחות, קצת פחות תיאבון, קצת יותר אנרגיה, אבל בעצם לא צריך להיות קטוגני בשביל לקבל את כל היתרונות של תזונה קטוגנית שמדברים עליהם. מספיק להיות דל פחמימה עד מאוד. אוקיי, אייל, נשמע שאני בתזונת אטקינס, אני לא בתזונת אטקינס, כי שוב, אתם שומעים על תזונות ואתם עושים הגדרות, אבל תזונת אטקינס הייתה מבוססת על אוכל שהוא דווקא לא מלא, אוכל מעובד, ולכן יש גם חברת אטקינס ששייכת לאותה, אותו אדם, כאילו שכבר לא קיים, אבל זה מה שיצא ממנו, הם פשוט אומרים, אנחנו רוצים לתת לכולם תזונה קטוגנית יחסית בריאה בצורה קלה, ואז תקנו את הדברים שלנו, תקנו את החטיפים, תקנו את השוקולדים, דברים שהם מאוד דלי שומן ודלי פחמימה, אבל שוב, הגדרות האלה לא טובות לכלום, בסופו של דבר זה לא משנה לגוף שלכם, לא משנה נקודה איך הגעתם לקיטוזיס, עם שומן, עם פחמימה ודברים כאלה, מבחינת הקיטוזיס, או שאתם בקיטוזיס או שאתם לא בקיטוזיס. אוקיי, אני לא עושה אטקינס, ויותר מזה אני אפילו לא יודע כאילו את הפרטים פרטים פרטים. אני אף פעם לא ירדתי לפילוסופיה שלו. אני רק יודע שזה מבוסס על מוצרים, בערך יותר כיוון של הרבלייף כזה. דורין רשמת, התחלתי בתזונה קטוגנית, 3 חודשים, הגליצרידים ירדו, LDL עלה, מן הסתם, הסוכר ירד, והייתי על הגבול, לעומת זאת משקל שלי עלה ב2 קילו, אם זה בסדר. האם זה בגלל קולסטרול שעלה לי? אוקיי, אז דורין, קולסטרול לא יעלה לך אותך במשקל, את עולה במשקל כי את אוכלת הרבה שומן. זאת אומרת, מי שעולה במשקל, הוא אוכל עודף קלוריות, נקודה. ומן הסתם, בתזונה קטוגנית, יש רק מקור אחד של אנרגיה פחות או יותר, וזה שומן, אז את פשוט אוכלת יותר מדי שומן, ואת עולה במשקל. אוקיי, קולסטרול לא קשור, קולסטרול זה פונקציה של מה שאת אוכלת מבחינת שומן או פחמימה. האם יש קשר ישיר בין הסכרת לקולסטרול? אין קשר ישיר בין סכרת לקולסטרול, הם פשוט בדרך כלל באים ביחד, כי סוכר גם יכול לגרום לקולסטרול גבוה וגם לסכרת. אוקיי, בדיקת אינסולין, יש ממש רמות אינסולין. אוקיי? ממש יש בדיקת דם שהיא נקראת אינסולין, הראיתי אותה, הראיתי את הבדיקות דם שלי. אז אייל שואל איך אני בקיטוזיס מרמת שומנים על איזון, של איזון מזון. אני לא מבין את השאלה. שוב, אין קשר בכמות שומנים שאתם אוכלים לקיטוזיס. קיטוזיס קורה אך ורק בגלל הגבלת פחמימה באוכל, אתם אוכלים שומן או אתם לא אוכלים שומן, פשוט לא קשור לעניין. אוקיי, מי שמדבר גם על יחסים של אם יש אחוז שומן גבוה של באוכל, אז אתם תהיו בקיטוזיס, גם לא קשור, אפשר לאכול אפס שומן ולהיות בקיטוזיס. רוסלן שואל במה אני מחליף שומנים. אני לא מחליף שומנים, אוקיי, אני פשוט לא אוכל הרבה שומנים. אני אוכל, יש שומן בכל דבר שאתה אוכל, כן? אתה אוכל אבוקדו, אתה אוכל זיתים, אתה אוכל בשר, אתה אוכל דג, אתה בכל דבר יש שומן, אני פשוט לא מחליף, אני לא מוסיף, אבל יש לי שומן, אני אוכל בערך, תלוי, כן? עד מ-50 עד 70 גרם שומן ביום, בזמן הנוכחי, תלוי במטרה שלי, ותלוי בכמות הפחמימה שאני אוכל באותו זמן. באיזה שומנים יותר נכון, אני, שוב, אני אישית, אני לא אוכל חלבי, אני לא אוכל אגוזים, אני לא אוכל בשר שמן. אוקיי. זהו, אני אוכל את כל השאר. אני מומלץ לקחת סטטיני בערכים גבוהים, אם אתם לא יכולים להוריד קולסטרול בצורה אחרת,
אז, ואתם לא אוכלים דברים שומניים, אז כן, אני אמליץ לבן אדם לכזה לקחת סטטינים, כן? או לשנות תזונה לגמרי. זאת אומרת, מי שקטוזיס הוא לא כזה דתי לו, תצאו מקטוזיס, תאכלו הרבה ירקות, תאכלו הרבה סיבים, ירד לכם הקולסטרול. לעבוד אונליין איתי, איך עושים את זה? עדינה, את יכולה לרשום לי הודעה. אני פשוט אגיד לך מה עושים, לאן לפנות ודברים כאלה. רוסלן, האם סטטינים ישפיעו על כושר גופני וישפיעו על מסת שריר ובנייתו? או שכן או שלא. יש קשר גנטי ויש סוגי סטטין מסוימים שישפיעו ויש כאלה שלא. בדרך כלל אפשר לדעת, אם בן אדם לוקח סטטינים, יכול להיות שיהיה לו כאבי שרירים, ואם יש לו כאבי שרירים, זה אומר שהשריר שלו נהרס ויש לו רגישות לסטטינים. זה קורה לחלק קטן מהאנשים, רוב האנשים לא מרגישים כלום, וגם כיום יש גם סטטינים, ואני שוב, אני לא זוכר, אני יכול למצוא ולהראות, אבל יש סטטינים שלא עושים את זה. אוקיי, אז אגב, שימו לב, רמות קולסטרול שאתם רואים בדם, זה לא מה שיש לכם בגוף, כן, חשוב מאוד להבין, כאילו זה לא, זה בדיוק כמו נטרן והשלגן, קולסטרול שאתם רואים בבדיקות דם, זה בערך 8% ממה שיש לכם ברקמות, בנוסף כאילו, אז יש לכם הרבה יותר קולסטרול, אז אם אתם נמוכים בקולסטרול בדם, זה אומר שיש לכם עוד המון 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 קולסטרול בגוף. טלי, אבוקדו זה מעולה. איך אתה מסביר שאחרי כמעט חודשיים של תזונה קטוגנית יורדת במשקל, אבל עדיין רעבה בעיקר בבוקר ובלילה? את יכולה לשאול את זה בקבוצה, זה ממש ממש לא קשור לנושא. אבל שוב, אני רק אגיד, מי שמחפש לעשות תזונה קטוגנית בתקווה שזה יפתור להם את הרעב, שלא יעשו את זה, זה סיפורי סבתא. אוקיי? אנשים עדיין יהיו רעבים במצבים כלשהם, זה מצב טבעי לגמרי, ומי שרוצה לרדת במשקל ולא להיות רעב אף פעם, סליחה, זה חלום, זה סיפורי סבתא, זה מיתוסים, וגם מי שרושם שהוא בחיים לא רעב, או שהוא כל הזמן אוכל בעודף, או שהוא משקר ולא רוצה להיות מוזר. וכאילו, אין, ביולוגיה זה ביולוגיה, פרפסים. אוקיי, יאללה רושם, האמת שרק התחלתי תהליך קיטו, שלושה שבועות בלבד, מרגיש שיורד במשקל, הנה אני באמת נפצתי את כל המיתוסים של השיטה, לא נפצתי שום מיתוס, השיטה מביאה כל מיני דברים, רק שזה לא בגלל השיטה, אוקיי, אבל היא גורמת לזה, כן? אז אגב, את רוב המשקל שלי ירדתי בלי להיות בקטוזיס, כן? בדל פחמימה. שוב, זה הכל עניין של קלוריות. בת כמה אפשר לעמוד בגירעון קלורי, בקטוזיס זה קל יותר. אם אתם באמת בגירעון קלורי, יש הרגשה פנימית של שדרוג שלי לשיטה, הוא מאוד מדויק, תמיד תענוג לשמוע, תודה רבה, המון תודה. שוב, אני לא מדען או לא כלום, אני פשוט משתמש במידה שאני מכיר ובהשכלה שלי ובניסיון עם הרבה אנשים, ואני רוצה לעזור לאנשים. אוקיי, אז ושוב, אני רוצה ככה להתאפס ולהיות מניאק, אני ככה אדבק, אמרת, אני בתהליך של קיטו, חבר'ה, הרבה קבוצות, הרבה אנשים רושמים, אני בתהליך ככה וככה, אני התחלתי תהליך, אני התחלתי את התוכנית, אין תהליך, אין תוכנית, אין דבר כזה, כאילו או שאתם בקיטוזיס או שאתם לא בקיטוזיס. כל מה שאתם עושים משם, זה בדרך כלל סט של חוקים ארביטראז'יים שהם לא קשורים לכלום. לא צום, לא לאכול אפורים, כאילו כל זה לא קשור לקיטו, לא קשור לתהליך. לגוף שלכם, כאילו גם לא אכפת, אבל או שאתם בקיטוזיס או שאתם לא בקיטוזיס. אין חוקים, אין שום תהליך. צריך להבין את זה מאוד. אוקיי, התהליך היחיד הוא, אתם רוצים לרדת במשקל, התהליך שלכם זה לעשות דברים מסוימים בשביל להגיע לשם. אתם רוצים לבנות מסת שריר, התהליך לבניית מסת השריר כולל צעדים מסוימים. שוב, אין תהליך קיטו. או שאתם בקיטוזיס או שאתם לא בקיטוזיס. כמו שיש לכם סוכר גבוה או שאין לכם סוכר גבוה. כן?
התהליך של להגיע לסכרת זה פשוט לאכול הרבה סוכר, למשל. דורין, אני לא אוכלת פחמימות בכלל, ממש מעט, אולי 5%. לגבי שומנים, אני אוכלת הרבה ביצים מעט. האם הפחתה של שומן ישפיע על קולסטרול וכבד שומני? הפחתה של שומן בטוח תשפיע על קולסטרול, אוקיי? כי שוב, את אוכלת שומן, את צריכה לעשות, לגרום לתהליך, כן? העברת שומן בגוף, את מייצרת עוד קולסטרול. מי שמוריד שומן, יוריד קולסטרול, נקודה. גם HDL, גם LDL. כבד שומני לא קשור לזה בכלל. כבד שומני קשור או שעודף סוכר בתזונה, או שחוסר סוכר בתזונה. למה? כי, או יותר נכון, חלבון, דיברנו על זה הרבה בעבר, מי שמגביל חלבון מאוד כתוצאה מתזונה קטוגנית, הוא יכול לגרום לעצמו לכבד שומני. מי שעושה צומות ארוכים, גם יכול להגיע לכבד שומני, בלי לאכול שום פחמימה, ואני לא הולך להיכנס לזה, דיברנו על זה בעבר, אני יכול לכוון אתכם לכל מיני מקומות, אבל שוב, אפשר לקבל כבד שומני ללא פחמימה. אבל זה לא בגלל הכמות שומן כביכול. ואני שואל את אכילה בלילה, פוגעת גם בעניין הזה, כן, אכילה בלילה פוגעת גם בעניין של קולסטרול, לגמרי. כי בלילה המטבולים שלנו עובד בצורה שונה, ההורמונים עובדים בצורה שונה, תנגודת אינסולין שלנו עולה ברגע שחשוך בחוץ, אז אנחנו די דוחים את עצמנו אם אנחנו אוכלים בלילה. האם אני אסכים לתאר איך נראית היום התזונה שלי? אני אסכים לתאר, אבל לא בפורום הזה, כי זה לא קשור. בכללי, אני יכול להגיד שאני לא אוכל הרבה שומן, אני אוכל מספיק פחמימה בשביל להיות בקיטוזיס, וזה יכול להיות הרבה לחלק מהאנשים, כי כמות פחמימה שאני יכול לאכול הרבה יותר גבוהה מאשר מישהו עם תנגורת אינסולין. אני אוכל הרבה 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 סיבים, כן? כי וזה המטרה שלי עם הפחמימה, ואני אוכל כמות חלבון שהיא מספקת בשביל המטרות שלי ובשביל איפה שהגוף שלי נמצא ברמת הקומפוזיציה, אוקיי? בשביל שאני אשמור על מסת השריר ואצליח לבנות אותה כמה שיותר. איריס, תודה רבה, ג'וליאן, עשיתי לסדר בבחירת תהליך, נכון? ממש בכיף. אבישי, יש מעבדה בארץ שמבצעת בדיקות בארצות הברית, אני יכול להפנות, אני לא מכיר, אני פשוט לא יודע שום דבר כזה בארץ. אז בארץ יש רכיב טבעי שנקרא נובוקולסטרול, האם ממליץ סטטינים, מפרקים של... אוקיי, אני לא מכיר את הנובוקולסטרול הזה, אתה יכול לשלוח לי קישור, אני אסתכל על זה. אני חושב, אני סתם מנחש שזה פשוט בטוסטרולים צמחיים. טלי שואלת אם דיאטת 16-8 מועילה לשיפור ערכים. אוקיי, אז תזונה, מה שאת מתכוונת זה צום לסירוגין, ששוב, גם לזה, כמו לתזונה קטוגנית, מייחסים קסמים. צום לסירוגין לא עושה כלום חברה, אוקיי? צום לסירוגין זה טוב, אבל רק בגלל שלחלק מהאנשים פשוט זה גורם להם לא לאכול, לא לנשנש, וזה אומר שזה מורידים רמות אינסולין שלהם. חלק מהאנשים, בגלל שהם כביכול מורידים ארוחה, בהתחלה אוכלים פחות. זאת אומרת, אכלתי 3 ארוחות, עכשיו אני אוכל 2 ארוחות, אבל בשתי הארוחות האלה אני לא מוסיף את האוכל מקודם. ואז מן הסתם אני נכנס לגירעון קלורי, מן הסתם יורד במשקל. אוקיי? אם אני אכלתי עודף קלוריות ועכשיו פשוט במקום 3 ארוחות אני אוכל אותם בשתי ארוחות, לא יקרה לי שום דבר חיובי, אני אמשיך להיות איפה שאני נמצא. והצום הזה יוריד לי קצת אינסולין ולא יגרום לי לשום דבר טוב. כל היתרונות וכל התוצאות החיוביות של צום לסירוגין הם בגלל גירעון קלורי. אם
תסתכלו על כל מחקר שיש על סום לסירוגין, אתם תראו בסוף מחקר שכל דבר טוב שיוצא מזה, יוצא בגלל הגירעון הקלורי. אגב, רוב האנשים שעושים את זה בלי לספור ובלי בכלל להבין, במשך הזמן פשוט עושים את זה, בהתחלה הכל עובד, והם לאט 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 עושים קומפנסציה, מוסיפים אוכל לשתי ארוחות שנשארו להם, וחוזרים לאותו מקום שהם היו, הם פשוט פשוט אוכלים אותו כמות אוכל בשתי ארוחות במקום שלוש. ואגב, לאכול ארוחת ערב הרבה יותר גרוע מלאכול ארוחת בוקר מבחינת ערכים ומבחינת סוכר, ויטמינגולת, אינסולין, אז מי שעושה צום לסירוגין, תעדיפו לאכול בבוקר ולא בלילה. כן. דורי אומרת, איפה אני יכולה לקבל את ההסבר שלי על כבד שומני, כי הייתי נקוטע. שוב, אני לא הסברתי על כבד שומני, אני רק אמרתי שכבד שומני בתזונה קטוגנית גם יכול לקרות בגלל שמגבלים חלבון, ובגלל שמגבלים פחמימה. והסבר, הקלטתי, עשיתי ממש הרצאה כזאת על, על העניין הזה, ואם תשאלי אותי בקבוצה אני אוכל לתייג אותך, או תשליחי לי הודעה. אייל, פרטים על הליווי דרכי, אתה יכול לפנות אליי ישירות, אני אשלח לך מידע. בסדר? חבר'ה, יש עוד שאלות? אם אין עוד שאלות, אז אני אגיד לכם המון המון תודה. אני אגיד תודה לכל מי שנמצא בבוטקאמפ בתוכנית שלנו, ואנחנו מתחילים תוכנית הבאה, מזור הבא ברביעי ליולי, יום עצמאות ארצות הברית. מלאנו כבר, אני חושב, שליש מהמקומות, אז מי שרוצה להיות במזור ההוא, תשלחו הודעות ואני אגיד לכם איך להירשם. אחלה, חבר'ה, המון המון תודה, שיהיה לכם לילה טוב, אני מודה לכם ממש ממש מאוד. דורין, את רוצה להסבר על המחזור? זאת אומרת, אני יכול לדבר קצת על התוכנית, בקצרה, מי שרוצה יכול להישאר ולשמוע, מי שלא, אתם מוזמנים לרדת, אבל שוב, תודה לכם מקרב לב, המון המון תודה שהייתם פה, אני מקווה שזה עזר למישהו. אם יש שאלות המשך בנושא קולסטרול, אז בבקשה, תשלחו לי הודעות ואני אשמח להסביר לכם. אוקיי, הסבר על המחזור, אנחנו, יש לנו תוכנית שהיא תוכנית קבוצתית, דרך קבוצה יהודית בפייסבוק, שאנחנו בונים תוכנית תזונה, מבוססת תזונה קטוגנית לאנשים, ואנחנו פשוט עושים ליווי עם תמיכה ואימון דרך הקבוצה בפייסבוק. הקבוצה שלנו גודלת כל הזמן, יש לנו הרבה אנשים שממשיכים כבר מעל שנה גם, ממרזור למרזור, ואני לוקח נתונים שלכם, האישיים, אני לוקח בדיקות דם, אני לוקח מדידות, ואני בונה לכם תוכנית, אנחנו עושים מעקב על אכילה, מעקב על משקל, מעקב על מדדי גוף, וזה בעצם בקצרה. אוקיי, אנחנו לא עובדים על דברים אישיים ממש, כמו שדיברתי עליהם, זאת אומרת, אני לא הולך לשבת ולצערי לפתור בעיות בריאות ל-50 אנשים, כי זה בלתי אפשרי, בצורה, במסגרת קבוצתית. זאת אומרת, יש לי הרבה אנשים שהתחילו בבוטקאמפ ועכשיו הם לקוחות פרטיים, כי הם חשבו שהם צריכים יחס אישי יותר, כי הם חשבו שהם רוצים לעבוד על בריאות שלהם בצורה אפקטיבית יותר, זאת אומרת, יש שני מסלולים, מי שרוצה לרדת במשקל, מי שרוצה לשפר בריאות בצורה כללית, התוכנית הבוטקאמפ זה מייתים לכם ממש ממש ממש. ומי שחושש ש בוטקאמפ לוקח הרבה זמן, ידרוש הרבה זמן, זה לא נכון. שוב, התוכנית היא לא מבוססת אימוני כושר בכלל. זה בונוס, זה לא על מה שהתוכנית מבוססת. התוכנית מבוססת על זה שאתם אוכלים בצורה נכונה, לפי הנתונים שלכם יום יום. זהו. זה הייעוד של התוכנית. מי שרוצה,
יש תוספת שהיא תוספת חינם, לא משלמים עליה בנוסף, יש תוכנית אימונים שאני מסביר, שאני בונה לכל מרזור תוכנית מחדש, והמטרה היא לשפר את הבריאות עוד יותר, לעשות מכם מכונות שאין להם תנגודת אינסולין, אוקיי? אבל מי שלא יכול להתאמן, מי שלא רוצה להתאמן, אל תתאמנו, התוכנית תעבוד בכל מקרה. אחלה, חבר'ה, תודה רבה, יאללה ביי. אנחנו נשים את ההקלטה בקבוצה. המון תודה לכם.